אם תעשו לייק וסאב בחמש שניות הקרובות לערוץ שלי, כך תראה החבילה הבאה שלכם. עוד. איזה קור, אני מת. קור טוב. תחת אותי מהבית, כאילו לא יודע מה קרה. תספר מה, איפה אנחנו? מה אנחנו הולכים לעשות? תמיד רבי כבר יונה. תן כמה מילים ככה לידון. תן איזה משפט ככה. תמול צילמתי לו שקשוק, הוא עושה לי מתי אתה בא להכין לי. נו. הכין לו עכשיו שקשוק, מה? לא. הוא רואה לך חביתה, אתה מכיר את האמירה לבוקר. יאללה, איזה מעלית איתי. מה זה קוף? מה זה קירות? כן. תמיר לבי חמסה. אני לא הבנתי למה הוא חמסה. איזה משפחה של המושפעים. יואו. תעשה למה, נראה לי בזה. יואו, אימא שלו פה את החנות. היה מורה בה. חברים של תמיר. תמיר. אה? איפה אתה? בוא, אל תגיד שאתה מצלם. לא נכון. יואו, זה הפתעה. היית עצמי בבית דיחה? מה זה? זה כמו אפילו רוחן, לא? אתה יודע, עכשיו נפל לי. איזה הפתעה, זה שולח. עכשיו נפל לי. למה אתה מלך לי 15? למה? הוא הספר בבית. די, לא קשור. בוא, שמור. תגיד, יש לי שאלה. איך אתה אוהד את רונלדה ויש לך תמונה של מסי? אני אוהד רונלדה. וזה מה? הכל טוב עכשיו, מעכשיו הכל בסדר. לא, באמת, באמת שים את המעלה, אני אוריד אותך. מעלה, מעלה הכל בסדר. לא, לא. הכל נכנס. אל תקדים. אתה מפקש שיש יום הולדת, תראה, שמתי את התמונה שיהיה מבסוט בשידורים. וואו, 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 וואו. מי יוצא ראשון, חבר'ה? אני יוצא לך. נו, מרק. אני אומר לזרז, אל תעלה פה, תחליך, בום. הוא לא נפלה, זה מה אתה מכיחליך? איפה אותו? איפה יכול להיות? שומע, למה אין לך פה תמונות של ביתר בפייסבוק? עוד, תספר לנו איפה פרופיל. כן, רגע, אני פותח לו... מה אתה פותח? פותח לו טינדר, אני עושה לו עכשיו פה בלגן. היום צריך שיהיה יום מצחיק. יום מעלה. יום מה זה מעלה, אבל... תמיר עומד בגשק, כמו ילד חסר עונה. מה זה? ברד ירד... ברד ירד בדרום ספרד. לא יהיה סל. עוד בחוץ, תמיר? יו! זה כמו דקה 90 בפוץ'. ממש שנייה לפני שאנחנו סוגרים את 2019, התקיים אירוע גיימינג ג'ויסטיק פלוס בשיתוף ערוץ הספורט, ואיתנו באולפן שני יוטיוברים ושחקני פיפה של ביתר ירושלים. ארז גבאי ותמיר לוי, שלום, מה שלומכם? שלום, שלום. אתם מתרגשים לקראת הסיפור הזה? כן, מאוד, כמובן. נו, תספרו לי מה הולך להיות ביום ראשון, אני אין לי מושג בגיימינג בכלל. רוצה להתחיל? יאללה. אירוע גיימינג ענק עם כל היוטיוברים הכי אהובים במדינה. יש שם פיפה, יש שם פורטנייט, ברול סטארס, באמת המשחקים הכי חמים היום. אוקיי. אנחנו נהיה שם ביחד עם נמרוד, השחקן השלישי שלנו, של ביתר סטיל סיריוס ירושלים. והולך להיות הפתעות, הולך להיות משחקים אחד נגד השני, הולך להיות מעניין. יפה. ספרו לי על החלק שלכם, ואתם בטח לא הולכים לשחק שם פורטנייט. לא, אני וארז והשחקן השלישי נמרוד נשחק פיפה. מן הסתם. יש ארבעה סבבים. כל פעם סבב של בערך 40-45 דקות, שנשחק את הפיפה שלנו, לעיני צופים. תמיר. אה? לקראת הלייב, מה קורה פה? רוצה שלב בכפר יונה. בלגן, אה? באס, כן. לא, הנה, וואלה, מימול חזר. תגידי, את יודעת במקרה על תקלה בכפר יונה? כרגע אמרו לנו שאין צפי. מה זאת אומרת? אני גם יכול לקחת שבוע הבא, את אומרת. לא, אבל עובדים על זה. אתה חושב שגם הטכנאים שלנו צריכים לצאת לטפס על עמודים במזג אוויר לא סימפטי. או, חס וחלילה. רק שיהיו בריאים. תגידי, אם כבר בתקלות עסקינן, את יכולה גם בקירת מוצקין להפיל את החשמל? אני משלם חשמל וזה קצת יקר. אם יש תקלה, כבר שיהיה תקלה ארצית. אפשר פיצה עם זיתים? תראה להם את הקבוצה, 4 מיליון בצד! 4 מיליון בצד? רגע, זה הקבוצה ו-4 מיליון בצד.
זה מצחיק, אתה יודע? לא יודע, זה מצחיק או עצוב? זה עצוב. מצחיק. לא, לא, עצוב. שאני נלחם עליו ביזע, בגזע, ביזע ובדמעות. בגזע. בהכל. נלחם עליו, עליו, עליו. ולכם, לצחוקים, יש אותו. יש אותו. יש אותו. כללות. ויש את ההוא למעלה. ויש את ההוא למעלה שהוא אנטרייד. ואתה רוצה לראות את הכי צחוק צחוקים? רגע, רגע, רגע. תראו כמה אנטרייד. לא, אני רוצה לראות את האנטרייד. לא, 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 לא. לא, עצרו הכל. מי שקצת יודע פיפה, שיסתכל מה רשום למעלה בצד ימין. פן סטורני. יאנו, קיבל את המחבילה. זה הכי מצחיק. הנה, אריה, אליט אחד, נסים. דוקטור. דוקטור נסים. יאללה, קדימה לפתוח. בשביל זה אתה תראה לי כמה שניות. קדימה לפתוח. תארו לכם. קדימה לפתוח. תארו לכם. לא יהיה. יש פאודה. אם יש פה נאמר, זה תארו לכם שיש פאודה בעשר ברבע. תארו לכם יש פה נאמר, זה לא מזיז פשוט לאף אחד גם לא בקבוצה הזאת. כן, האמת, אנחנו לא... נאמר, בטח שום מזיז, הבוחרת שלי, מה? יש 5 מיליון בצד. זה לא משנה. משנה! יאללה, לא משנה, אז תפתח. זה קריטי. לא קריטי אני היה משתמש. זה קריטי, אני לא משנה פה נאמר. לא קריטי. כן, נאמרי. אלן. אלן או גנאמרי, מה עליו? רגע. אלן, ברור. רגע, רגע, עצור. ברור שאלן. אלן, מה אתה רוצה? עצור, עצור, עצור. הסתכלת עוד לחשוב כאילו? לא, איזה טפי שלו. ומה קרה? מת העולם, הנה גם פה, ברנר, כך. בנגע, קודם. אוי, אוי. אה, אצל אדומים, אתה קורא. איזה ראש, איזה ראש. לא, לא, רגע. בנגע. בנגע, לפי התפקיד, מה אתה רוצה? ברור, ברור. יאללה, תן לנו אותו. אה, לא יבוא נעימה. יבוא, יבוא. לא יבוא, לא יבוא. אצלנו, למה סיימת גול 3? סיימת גול 3 לבוא? אתה גם כן, פותחת אנדרייד. בלי הכנה מוקדמת. יאללה. אתה רואה איזה פסיכופת הבן אדם? גם אף אחד לא יודע כלום, סתם פותח. כלום, נקסט. הבא בתור, הבא בתור. יאללה, עוד 7 לייקים, חבר'ה. מגה פק. ב-2000 סמי מועד מזמין חשמל מפיצריה. איש הזה, נו באמת. גדול. מפיצריה בכפר יונה. גדול. תרים טלפון לבאג. מה זה עכשיו? תראו, פותח. פותח את הטרייד. תכין לפני, מה אתה דבר? לא מכין, מה אני צריך להכין? אני אומר לך, ביי פה אייקון. איזה אייקון? וואו. וואו, וואו, סאנה, ויש לו אותו, יש לו פה, יש לו אותו אנטרייד. זה טרייד אבל. זה טרייד. זה טרייד. טרייד בטון. אנטרייד. טרייד. יפה. מה עשה נשווה? 40, 50, 60? גם טוב. זה אנטרייד. אל תזלזל. אל תזלזל בכלום, חסר לנו פה כל... אל תזלזל. אנחנו צריכים לטולי. רוצים את פלא, מי לפלא? הוא פותח, הוא פותח. לא, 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 לא. יופי. מה יופי? שומע איזה קללות, מה זה יופי? לא, לא רציתי דגל שיערון אותי עכשיו, סבבה. לא רוצה את כפה להם, סמצים. תגיד, אתה דפוק? לא רוצה את כפה להם. אתה דפוק? אני טוב לי. עוד לייק אחד, עוד לייק אחד, מה אתה דומים, יבוא, אני לא פותח מהר, אני לא פותח כזה מהר. איזה מהיר הוא. או, נגמר עצר. דבר, הלך. בולית. בנדייק. דבריש. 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 עוד הגבר, פליז תענה לי. מי זה? נו. שלח לי הודעה אחי, אל תתבייש. אני לא יכול איתו, מטורף. והנה בא אייקון. יש לי מום באייקון. מה פה נאמר? מה פה נאמר? יש לך גם שאלה אייקון? לא, מה פה נאמר? מה פה נאמר? זמברוטה. מה פה נאמר? זמברוטה. הנה זמברוטה. אנגלי, ווקאוט. לא, לא, לא ווקאוט. סטונס. ג'ון סטונס. ג'ון סנואו. איך מאייקון? היה לך מום, לא היה ווקאוט אפילו. תחזיק את השאל. זה לא צריך להחזיק אותו יותר. נגמר. ברזילאי. ברזילאי. אני חוויתה ברגל, אני גר רחוק. אימא לברגל, ברזילאי. בחיים לא. איליצ'יץ', קולארו. אלבי, קולארו. 86! זה טוב. למה הוא מעביר? הוא מריץ. ישר אתה מריץ, אה שלו. הוא מעניין מישהו? בנדר. הוא מעניין מישהו? הטרחובסקי הזה? מי? הטרחובסקי הבנה. אימא לה. פתח. חבר'ה, באמא שלי אני אוהב אתכם. אוהב אתכם אחד אחד. אוהב אתכם אחד אחד, יאללה בבקשה. מה עשיתם? אין ווקאוט, אני מת. יש ווקאוט, ברזילאי, בבקשה. ברזיל. לא, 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 לא גמרי. מה זה? ברמן, איך? מה זה, גרמני כזה כזה? 84 כמה? 85? 84? אה, אדוני, איזה באסה. אה, אדוני. איפה המשתמש של חבר שלנו? אני לא יודע, אני לא יודע.
ככה. מי? יאללה, דן ביטון עכשיו. פתיחת פרסים של דן ביטון. לא רצית הקבוצה, כלום, יאנו, אתה זורק ישר. עכשיו, עכשיו יהיה בסדר. יש עוד זמן לפאודה, יש רבע שעה, בוא נעביר להם את הרבע שעה בכיף. עכשיו יהיה בסדר. יש פה המון שיפורים שצריך לעשות. המון. זה אליט אחד. תראה עם איזה קבוצה. אליט אחד, תראו עם אליט אחד עם לוקאס. מליטאו ולוקאס. תקשיבו טוב, אם עשו אליט אחד עם זה, הכל אפשרי. אני עשיתי בטופ 100. הכל אפשרי. לא עם מליטאו רגיל. סתם אותה פצל מהחדר. מליטאו רגיל? לא עם שם מליטאו רגיל. אבל לא לוקאס. היום אנחנו נחליף לו את המליטאו הרגיל הזה. לא לוקאס. אנחנו נביא משהו טוב. את לוקאס אנחנו נחליף לו גם. לא, לוקאס אבל בן בלאחי זה אותו דבר. מה הוא רוצה? כולה, תשאיר, אם אתה פוגע בנאמר יש לו עוד מיליון לשדרוגים. אם אתה פוגע בנאמר, איך זרקת את זה? כאילו זה סבבה. תן לנו. פעם אחת. ואני רוצה לפגוע לו בבן ידר. יותר חשוב לי. הנה, כל הרוב ראשון. אין, כל הרוב הזה מחלה. הוא בא לבעלי כולם. לא כבר. הוא מגיע לכולם, מה זה חוזר? קשור למילה מחלה. אלן. הוא גם בא לכולם, אה? אלן יופי. איזה לכולם, אבל אני הוא בא. עכשיו, אתה מה, הבנתי עכשיו? סיימת עם 12 ניצחונות. הלו. בן ידר. לא יהיה. בן ידר. לא, לא, בן ידר שמור רק אצלי, אחי. איך הוא בא לי? שמע, הולדים! זה לא מה שאני קיבלתי כמעט אותו דבר? כן. אהלן טוב. עוד מה, הכל הרוב. אהלן ממש טוב, לפי דעתי. עצרו הכל. היא פה. אני מת. אוהד, עשה לה אגדים. ריגש אותי. יואו. ריגש אותי. וואי, וואי, אוהד. ריגש אותי, נגמר. אוהד, יאללה, תזמית על איזה שישי שבת אצלך. בוא תעשה איזה שישי. יש דג ביום שישי, אמא שלי מכינה ברמונדי. משתמש ראשון שפתחו אוהד האגדי. אמא שלי מכינה דג ברמונדי. אתה מתעלף איזה דג. הקמח של הפיתה של תמיר לוי. הקמח של הפיתה. כן. היה משהו כזה, נכון? היה כל כך הרבה שמות. הקמח של הפיתה. היה כל כך הרבה שמות. הנה זה בחווי. דן. הנה זה בדן. אוי, אוי, נבס, אוי, נבס. אוי, הפורטוריקה הזאת. לא יכול להביא פריז אחר? אוי, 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 לא, לא, זה הדגל הזה. למטה בן עדר עם פורם 86. לא יכול להיות. ברור שלא, אבל אתה משפט אשלך. אני ממש תמר. אבל הרבה 83 הם שווים הרבה עכשיו. כן, אבל אני לא מאמין בזה אף פעם. 83 שווה הרבה. יוצא את מישהו 87, מתחת בין יתר 86. בוודאות, מה זה? ג'מבו, מה? עוד אחת. דן ביטון. בשבילך. יהיה בסדר אח. אל תדאג, נחליף את לוקאס ביום מן הימים. אוי, אוי, אוי. ביום מן הימים. ביום מן הימים. לוקאס ילך. אמא ספרדי. די כבר עם האסטי ספרדי. יאללה, כל הזמן יוציא לי גם את סיבן במשתמש, אני לא יכול לסבול את השחקן הזה. מי זה? לא יכול, הוא מבטיס, החלוץ, אני לא יכול לסבול אותו יותר. או! היי! נחמד. לא, לא. אצלי. אצלי, מה? אחרי על 20. מה נראה לך זה... רק מונס דוחף לו קוויס. שמת לו קוויס. לא, נראה ביתו. ודאו. אני אלוף עולם עם האצבעות לטווח רחוק. יש לי הרגשה. יש לי הרגשה. אתה יוצא פה ברזיל, ואז זה... יש לי הרגשה. את התור שלי, אני נותן לך לפתור. אם עלי תמיר לוי פתח. אתה רוצה קוויקסלים. תמיר לוי פתח. שלוש קוויקסלים. סליחה, דן. סליחה, דן. סליחה, דן. ברזיל. מצטער, דן. לא, רק לא שואל. למה שואל אחד? אמרתי, מצטער, דן. אבל אמרתי לפני זה. אוהד אדל מוציא בן ידר. אתה יודע מה, אם אוהד מוציא משהו יותר טוב, אני הולך הביתה. לא מספיק הפאודה. לא מספיק הפאודה. נספיק, יאללה. אני רואה כפאודה. יושנים פה, עושים פה שבת, לא? עושים שישי, שבת, אם יש וורקאוט, אני רואה מפסיד. אין וורקאוט, אוי, אוי. אוי, אוי, אוי. אהלן, ידעתי, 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 ידעתי. למה לא? אהההה. יש לו משהו באצבעות, בלא יש לו משהו באצבעות. כן, אמרו. יאללה. עכשיו תראה את המצאה שלו. יהיה פה בן ידר ובן, נכון? לא, אחד מהם אבל יהיה. 86? עוד 86 אחד, גנברי לפחות. יש לו משהו באצבעות. בן ידר. יאללה. זה אותו דבר מה שיצא לתמיר. כמו, כמו. זה אותו דבר מה שיצא לתמיר, ממש הישג. ממש הישג. לא, 100 וקצת, אמרתי, 100 וקצת. מחר הוא יהיה 100. ראית? זה הכי טירוף מישהו שהוא רשם. זה מישהו שמעביר כסף. יותר טוב מה ש... מה הוא מעביר? ממש הישג. מעביר. איזה 10 אלף, בשביל שלא יהיו. מה הוא מעביר? חברים, אם שמתם לב, אז הפתיחת חלות הייתה בלייב, לא אצלי ולא אצל תמיר, בערוץ הרשמי של ביתר סטיל סיריס ירושלים באי-ספורט, יש לנו ערוץ חדש. אז אני הולך להוסיף בתיאור למטה את הקישור לערוץ. אם אתם יכולים, לכו תעשו שם סאב, תתנו לייק, וכמובן תפעילו את הפעמון. אוהב אתכם מאוד, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.